шлайх. Я потратил на картиз Бикур, я купил открытка, я написал благословление. Поэтому врачиха сказала, что, знаешь, как имя, врачиха сказала, что я как бы цадик, потому что я купил ей картиз браха и написал ей браху. А браха намного важнее, чем деньги. Деньги это куля деньги. Нахон. Куля абуда шаликнут. חוץ מזה, ממשקה, היא עובדת על המדינה. היא גרה עם הגרוש, לא באיפה אנחנו אמורים לגור, אלא באיפה שפפשקה, דירת הפפשקה. Улица Софийская, дом 37, квартира 15, 269 11 39. Почему у нас 911 в середине номера? Бегляй. תבקשו עזרה מאמריקניה. או כך, это не между, это נכון, אתה מונית על ידי הריאוזים להיות נציג של אמריקניה בקטע של לייצג את דעתם. לא בשיא הרצינות, אלא באיזושהי מידת רצינות. אנחנו מייצגים את חוץ לארץ בדעתנו, מן הסתם אנחנו רוצים גם לזכות, מן הסתם. אתה רואה שזה בעייתי, אם אתה תזכה בדעת חוץ לארץ, זה אומר בגידה. כזה מצב מוצבים היהודים. לא, כן, אבל להבין פשוט את דעת חוץ לארץ, ולהבין מה הדעה של החוץ לארץ, זאת אומרת, מה הדעה של המדינה אומרת, והם כולם דעת המדינה של עצמם, כנשנה, מן הסתם. אמת, זה מה אתה. מה אמרו לך? כולם יש להם איזה שחיתויות. נכון, כיף, כיופק, השלטון, נתן לך יש אמת. ומה האמת? אמת שיש מאבק כיתתי מאוד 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 אפרסיבי בין המדינות, ופשוט הכל בכוח. נכון, העמים בכוח, לכל העם יש דגל, העם מחזיק עם הדגל של עצמו. אנחנו כך בצורה מובהקת לא שייכים לאף לאום, בגלל שאנחנו לאום יהודי. עוד אמריקנים נגד הלאום היהודי, אומרים מדינה זה לאום. נכון. נו, так מדינה, אנחנו מדינה צבאית, יש לנו אזרחות, ויש לנו שירות קרבי. כן, אני לא נולדתי בארץ, כנשנה, זה כן מוסיף לביוגרפיה. כן, מוסיף לביוגרפיה, אבל להיות במדינה מוסיף לביוגרפיה. מה הכוונה? הכוונה היא, מר קפלוץ, אם אתה נולד במדינה והביוגרפיה שלך מתחילה מכך שנולדת בישראל, אז זה יותר, המדינה יותר מעריכה את העניין, מאשר הסיפור המוכלל הזה שנולדת בסובייט-טרייציה והגעת לצבא. יש גם סיפור כזה, יש משרד קליטה, שמה יש מתווכים, אנחנו משויכים, לכל אחד יש פקיד מדינה כתורי עוסק בך, גם יש עוסק פטור. יש לי עוסק פטור מר קפלוץ, он же אלדד עשרי, שלחו לי מכתב, אני לא יודע מה שם הפקיד, יש פקיד. כאשר מקטטים אותך בתוך עוסקים self-employed individual, נכון, אז זהו מר קפלוץ. אני כן לקחתי את העניין של להיות self-employed individual, למה? בגלל שזה סטטוס יותר מכובד מאשר מובטל. נכון, המובטלים הם בלשכת תעסוקה. מובטלים גם, יש להם פקידים כתורי. יש פקידים כתורי, מקטטים את האדם להיות מובטל, ואז נותנים ג'וב. יש לשכת תעסוקה. לא כולם, לא חייבים ליהנות. עד עכשיו הייתי בלשכת תעסוקה, עכשיו אני עוסק פטור. עוסק פטור, זה עדיף. אז אני אספר את הסיפור של אלדד. אז מה זה? ברושיק אמר לי, אם אתה פעם תיקח ממש כסף, אני אגיד ששפטו אותך פעם אחת. אוקיי, יכול להיות שחיים מתקיימים לפני כן ובזמן הבשש, ואז הסתבר ששפטו אותי פעם אחת. ומה שפטו? שפטו גם בחיים, כן, שפטו אותי פעם אחת. ב-2019 הגיעה ממשקה, הביאה לי דירה, מתנה. והדירה הזאת שייכת לי פורמלית. והדירה הזאת ממשקה נתנה בדיוק 300,000 שקלים. ונתניהתי נתנה בדיוק 300,000 שקלים. בוס ממשקה נקנס בדיוק ב-300,000 שקלים. זה רושם שהוותק נותן תשלום. זאת אומרת, כך לא, הצעירים, אנחנו לא חינם. זה שהעולם לא מושלם. הפרובינציה, הצעירים לא חינם. לצעירים צריך לתת תשלום. בחוץ. אוקיי. היא גם בדרך נתנה לי את השטרים האלה. שהיא שמרה, זה שטרים שאני לקחתי לה מהר נקודות, מתישהו כשהייתי בכיתה ג' יענו, ב-1990, נכון. ואז
אמרתי לידיד שלי, מקסים שחור גבה, וונדרפול בלק ברוד, וונדרפול בלק ברוד. אמרתי לו, יש לי כבר 33 יובל. דרך אגב, הוא כן מתורגמן גאותי, נכון. הוא מתורגמן גאותי, והבנתי שהוא סוג של דמוסיסטיות, לא חשוב. פרוסט, אני כתבתי את המכתב מסקוויר אלפא וורד כפולן טיימס, וסיפרתי על איך שהוא חי בווילה, ואיך שהוא מלא מלא כל מיני טלוויזיה, וכדאלה, ושולחן פינג-פונג, נכון. ואז הוא היה ידיד שלי בכיתה ג'. הוא הגיע מאוחר, הוא לא התחיל איתנו את הכיתה, הוא הגיע מאיזושהי עיר, והלכתי אליו הביתה, וראיתי בפעם הראשונה, נגעתי בגיטרה. איך ניגנת? לא ידעתי איך לנהג ליהם. ניגעתי בכאילו, כי ראיתי איך וסוצרקינג, איך וסוצרקינג מנגן. וסוצרקינג. מונרכיסט. למה? בגלל שמוזיקה זה עניין אצילי, בגלל שפובליקציה. זה ככה, זה הדרך שהמונרכיסט אוהב. מונרכיסט אוהב פובליקציה. מונרכיסט. Политикай зе. Да, монархист политикай. Бахо. Скелевчик, хороший событчик хороший. И что? 2 дня назад кто-то злостно, начал бить в дверь. За Бекшер Лемушечка. Бекшер, но маманин, что как только Термояль, Шамушечка, Квехоль Бейрайон, пошел царь мацавший Circle Square. То есть как бы она со мной спит, и получается давление на какой-то гурме ямин, שהופכים להיות שמאל בדרך. שהופכים להיות שמאל, כנ"ל השכן, גם она שכבה איתי, ואז השכן חש как бы הפרסיה. למה? בגלל. וככה הכל בנוי, понимаешь? סקוור גורם דיקטציה כלפי סרקל, она עוברת דיקטציה, אז она משפיעה על какие-то скверים, которые מנגד, да. שכן, תרמויאל מיד רץ לתחנת המתפצה, משדרים לתחנת העבודה. חכה, איך הדירה שלך תיראה. דירה שלי נראית בצורה, נכון. דלש שטום. אם תפריע למישהו, אני אשבור לך את כל העצמות. אתה מפריע לי. אני אדרדר אותך בכל המדרגות. היום אנחנו מפרקים אותך לגרמים. כשאתם באים עליו הביתה, טק, הורגים את הכלבים. סגרנו את הדלת, כי תרמויאל אמר חכה, איך הבית שלך ייראה. ואז הם זרמו ואמרו שהם סגרו את הדלת, הם איימו. זאת מתצה אוכפת את יומי תרמויאל. אנחנו נטפל בך. הוא יטפל בי. אוקיי, תרמויאל הים, זה עבירה, נכון. אז למה מתצה ב-11/4/2022 אוכפת לו אשכרה את אני אשבור לך את כל העצמות? ופגעו לי בצלעות, וכן היה לי וואלה, כמעט נשבור לי הגב בכלל. ו3 חודשים החלמתי, חודשיים החלמתי, וזה לא החלים, ובסוף השנייה, לא, זה החלים, בסוף השנייה, אחרי חודשיים, התקשרתי עם עורך דין, הוואקום, עורך דין אמריקני שנתנו לי, הוואקום, התקשרתי אליו, בחוץ, אמרתי לו, אני לא יכול להופיע לדין, המתצה הרבצה לי, ואני לא קשר דין. ואז פתאום, המדינה נסוגה מהאשמות, ונתנו זיכוי. נתנו זיכוי מלא, לא בלבד ביטול האשמה, אלא גם זיכוי. עורך דין החל לי בהצלחה, והתחלתי, ממש מיד חשתי שהחלמתי. יש איזה מצב נכון, רילי, נכון, אז זה מחזיק. В общем, חשתי רילי, как бы что החלמתי, но מיד הלכתי למסעדה, אכלתי, הוא בן אדם צדיק, פתאום חשתי שאני עלול ליפול, ושאני צריך להיות מסבך כל הזמן, ושזה לא עניין של קסם, אלא פשוט שהתחלתי לעשות פיזיותרפיות קראטה. פיזיותרפיות קראטה, תגיד, הופ,